Gach bi bishira, bishira bizimra. Na haitai sule halal, lidar bine haira. Eftach bi bishira, bishira bizimra. Na haitai sule halal, lidar bine haira. Yanu v'kiyemanu b'yirasai ha-te-ha-ra Dehigi yanu l'ismaya b'simchas ha-ta-ira ha-ta-ira Manu be yirasai ha te ha ra be yiyanu ismaya be simchas ha taira ha taira I'm sigula, bo
خمونه ای تا خمونه ای Matza tov, viach ekritzon me'ashen batov. Amagin merishis acharis hu yiten shem tov v'sheris le'ilo divrei atanoim ha'bris shenidru v'husnu ben honey trait studin halo hu are harav yosef haro v'imin nashra pone onen pitzad v'no ha'bchor v'uvok harav david yoshua nashra pone v'ven harav aron dov men v'hobit Yosef, Aaron, Nashua, Mitzad, Achotah, Nashua, Mitzchayim, Kimmy, Dubar.
וגם לחל משפץ החוסן הוא שכבוד בגדי חול שבס ביום טוב בן הקהלי באתים חשובים פה. הרב ארם דוב נאצ'ר נחמני אומי מצד הקהלה תחייה נסחר כמדבר וגם לחל משפץ הקהלה תחייה מרוש כבוד בגדי חול שבס ביום טוב בן הקהלי באתים חשובים פה. זמן החסן למעשה טוב ושעה טובה מוצלחת בעזר השם וסבורך בחודש תמוז תשפ בלט. ובסוף הזמן מתי שירצו שני הצדדים על התוצאות כמדובר. ערב קבלון מצד החוסן נאצ'ר רחמוני הלא הוא הרב חיים אהרון יהודה קרון נאצ'ר רחמוני. ערב קבלון מצד הקהלת יחיה הלא הוא הרב יעקב רוז נאצ'ר רחמוני הצדדים מצחיים לפצוס הערבים והקבלונים שלא יגיע להם שום חזק וגרם חזק כלל וכנינו אונן צעד עם החוסן מהחוסן מהקולה מה...
po. Mi a la co mi boro la co mi godoi Godoin ala koin mi daguna ako uivorech esechoson uivi esakalo דוד רייכמן שליטה, הרב של קהילת תפארת חיים ברמת בית שמש, מכובד למסדר קידושין. מכובד עדי קידושין, יוסף משה רוזנברג וישראל אייזיק אלבום. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך עולם, בוירי פרי הגופן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצווה סוף וציוונו על הרויס ועושה לנו אסו הרוסויס ואיתיר לנו אסע נשויס לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש שמו ישראל על ידי חופה וקידושין הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל. הרב קרמי גרוס, מרד אטרד הביאל אשטיבל וראש ישיבת דרך חיים, מכובד לקריאת הכתובה. בסימן טוב ובמזל טוב, בשלישי בשבת שימך לחודש תמוז שנת 5,708 וישראל ולמין שאנו מיינים כאן בעיר קיבוץ רמת רחל, איך שהברוך הוא דוד יהושע, בן יהושע אהרן אמר לה לבטולתא נחמה בעס יבס רב אברהם דב הבי לי אינטו גדס משה וישראל ואנח לחווי כבעזם ופרנס יסיך לכי כלחס גוברן יהודאין דפלחין ומויקרין וזיינן ופרנסים לשלם בקושטה סך הכל 200 זקוקים כסף סורף מלבד כסף זוזי מתם וכך אמר רב יהושע חוסן דנן אחרי שתקסוף תדון דון יהודאים תוספת דד קבל סלי ועל ירסי בסרי להספר מכל שפר האג נכסין, קניונים די איסלית חייס כל שמיה, די קנוי ודא אוסי לנה למיקניק, נכסין די איסלין לן אחלייס ולסן אחלייס. כול עניון אחריים וערבוין לפרוע מנהון, שתעקסו בדו, נדון יודעים, תוסף דו, מנאי ואפילו מגלים ידע כל ספוי, וחייל בסחוי, מניון מדנון ולאילם, הכל שריר וקיום. נום אברהם מאיר בן הרץ ויאלוי עד, נום יוסף בן רב יחיאל עד. הרב צבי הירש מנדלוביץ' סבא של הקלה, מכובד בברכה ראשונה ושנייה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, יוצא אדם. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, מלא פרי הגפן. אמן. הרב אלעזר אורלוביק שליטה, הרב של החתן, מכובד בברכה שלישית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל ברו לכבודו. הרב גולן בן לולו שליטה, דוד החתן, מכובד בברכה רביעית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלמו תבניתו ותקנו לו בנו מניין עד עד. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. הרב אברהם משה פרידמן שליטה, דוד של הקלה, מכובד בברכה חמישית. סויס תוסיס וסוגל הו הקרה, בקיבוץ מונה לסוכו ושמחו. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבונה. אמן. הרב אברהם דוב מנדלוביץ', אבא של הקלה, מכובד בברכה שישית. שמח תשמח רעים הו אהובים, כשמחך הו יצירךו בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני, משמח חסון וחלום. אמן. הרב דוב ברליף שליטה, ראש ישיבת עטרת יעקב ברמת בית שמש, מכובד בברכה שביעית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. אשר ברו ששון ושמחו, חוסון וחלו, גילו רינו דיצו וחדבו, אהבו ואחבו, ושלום וריוס, מהירו
אדוינו אלוהינו ישומע באורי יהודו ובחוצו איס ירושלים אין שמחו כאל חסן וכאל קהל כל ששון וכל שמחו כל חסון וכל קלו כל מצלו חסונים מחופסום ונאורים משתי נגינוסום ברוך אתה אדוני משמח חסון עם הקלו אמן שכוחך ירושלים תשכח תשכח ימיני תדבק לשוני אוי לכי כי אם לא אזכרכי אם יש כוחך ירושלים תשכח, תשכח ימיני תדבק לשוני אוי לכי כי אם לא אזכרכי
Oh, the good side, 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 the good
Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Baruch Hashem, Baruch Hashem, la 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 la, Ba
Baruch Hashem, Baruch Hashem. La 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 la. Baruch Hashem, Baruch Hashem. Hashem, Baruch Hashem, la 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 la. Yomi mal yevenech toisit noisav yemoed avadol. Yomi mal yevenech toisit noisav yemoed avadol. Yomi mali melech toisif shenai sukim oinodom. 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 In yidoi lachi yomi umushno ezai. Say so, I feel such a color.
Oh,
sun de callo ay ay todo el cabo ay ay todo sun de callo ay ay oh el cabo
king tzamerat lifnei hakalo Kitzamerat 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 lifnei hakalo Pizza, dich,
שכל מה שעושה השם אחר טרור צריך להאמין שכל מה שעושה השם הכל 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 טרור יהודי צריך להאמין שכל מה שעושה השם הכל טרור הכל טרור יהודי צריך להאמין שכל מה שעושה השם וסובותו וסבתו ומנחתו אס השם אלוי כחור ויוחדו וסבתו וסבתו ומנחתו אס השם אלוי כחור ויוחדו וסבתו וסבתו ומנחתו אס השם אלוי כחור ויוחדו וסבתו וסבתו ומנחתו וסובותו וסובותו ומנחתו אס השמן לכחור ויוחדו וסובותו וסובותו ומנחתו אס השמן לכחור ויוחדו וסובותו וסובותו ומנחתו אס השמן לכחור ויוחדו וסובותו וסובותו ומנחתו
שמח, שמח ושמח רעים לא אהובים אהובים כי שמח אחורו יצירו Hey!
עם ישראל לא לפחד
Yeah.
לכל זמן בית, את לאהוב, את ויסנו, את מלחמה, ויהיה שלום. אבל הלילה, ודמיינת, כשישבת גם כשקמת, אם אנשים לא מאמינים בו, והחושים עוד אוחזים בו, היום שעוד יקום ויתקשה, כשזה יקרה, אתה תהיה חזק ושלם, איך על זה, קח את הרצון, את כוח הדמיון, תגיע לחזון הגדול, אם אתה נופל, אז כלום מתפלל, תמשיך להשתדל אליך, זה לא רחוק, עד רגע מתוק, תגיע לחזון רק אם אתה יכול רק זה הכל, רק אתה ומצאת את המיר רבי זיין נבורא ישן עדיין יהי שם עדיין מבינוך מהטוב ועד אילון בישור ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, מזל לשלום כולו תשובה איתכם וחסד לך. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, אשר יצר אדם בצלמו, בצלם דמוס תבניתו, והשכין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדינו יוצר אדם. אמן. שמח ושמח עם אהובים, כשמח אחרי יצחו בגן עדן מקדם, ברוך אתה אדינו, משמח אותון בקלו. Vegas, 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 Vegas
Baruch ata adino, Eloheinu melech olam, boinei pri hagofen. Amen. You got that? Enjoy our God.